ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח כאן בירושלים בירתנו הנצחית. אז מה אתם שם חבריי הדגים בממשלת ישראל? הרי כל הזמן כשאמרנו לכם, תעצרו את ההפגנות ההזויות שעושות צחוק מעם ישראל, אמרתם לנו, גם שרים ששוחחתי איתם אישית, מנדלבליט קובע, אנחנו לא יכולים. אנחנו לא יכולים, יש בגץ, יש מנדלבליט, אנחנו לא יכולים. מנדלבליט גם אמר לכם שאתם אפילו לא יכולים לדון בעניין הזה, כי ניגוד עניינים, הרי מפגינים נגדכם, נגד נתניהו. והנה אופ, קסם, אפלה ופלה, פתאום השרים מקבלים החלטה, בלי לשאול את מנדלבליט, מצמצמים את ההפגנות. הם מקבלים החלטה לבד, אז מה קרה שם דגים יקרים? פתאום אתם כן יכולים? פתאום אתם מוכיחים את מה שאנחנו אומרים כל הזמן, שאתם אלה שצריכים לקבל החלטות ולא פקקתי יועץ שחושב שהוא מנהל את המדינה? התעוררתם? מה קרה? איפה הייתם לפני חודש, לפני חודשיים? הרי כל הזמן האשמתם את מנדלבליט. אנחנו מאשימים אתכם, כי הנה אתם מקבלים החלטה שיכולתם לקבל כבר לפני חודש וחודשיים ושלושה וארבעה. אבל אתם פחדנים, אתם דגים, אז עכשיו קצת אוכל נתנו לכם, והתחלתם קצת לקרסם במעמד שהחליט עבור עצמו אדון מנדלבליט. הפגינו ליד הבית שלו גם הערב, קרמי בוזגלו. אתמול הרחיקו אותו, עצרו אותו, לא עוזר. החבר'ה שם חוזרים ובצדק. עכשיו לפי מתווה חדש יעשו את העניין הזה. אבל אתם שם דגים למדתם סוף סוף שאתם אלה שמחליטים ואתם אלה שקובעים. אז גם אנחנו כאן באולפן הפתוח במתווה הקורונה עם מסכות, מי שלא מדבר באותו רגע עם מסכה, כמו אילן ציון כאן וחג'בי כאן, שגם הוא עם מסכה. וחברים, אנחנו יוצאים לדרך עם התוכנית הזאת. שוב, דגי ישראל, אל תהיו בקופסת שימורים, צאו החוצה, תתפרעו, תסחו נגד הזרם, או עם הזרם, כי ככה צריך להיות עם עם ישראל, תקבלו החלטות למרות הרועץ, למרות הרועץ, למרות היועץ, למרות מי שחושב שהוא מנהל את המדינה. אתם אלה שקיבלתם את המפתחות מעם ישראל לנהל ולהתנהל, תפעלו בצורה הזאת בדיוק כפי שעשיתם ממש היום. 10:30 ישיבת ממשלה על ההחלטות שהתקבלו, צמצום הפגנות, צמצום בבתי הכנסת, צמצום בכלל בעוד כמה אירועים, הכל מקובל, הכל נכון. הבריאות של עם ישראל מעל הכל. כל המציל נפש אחת מישראל מקיים עליו, עולה עליו הכתוב שהציל עם ומלואו, עולם ומלואו, כך כתוב. מנדלבליט, אל תשנה לנו סדרי בראשית, והנה הוכיחו לך היום שאתה לא קובע. אילן ציון, אלן, ערב טוב. ערב טוב. כן, תראה, אני מאוד שמח שיש צמצום מסיבי בהפגנות, אבל אני בכלל לא שמח שעוד יוצא מפגין אחד החוצה. כל המפגינים, עד האחרון שבהם, וירד הכל. עד האחרון שבהם חייב לטוס הביתה. לטוס הביתה. אסור שאנחנו נראה את הפרצוף שלהם יותר בשום מקום. דרך אגב, אני כבר אומר שאני, אגב, לא כל כך מתרשם ממשרי הממשלה וכו'. יש לי תחושה שהם הגיעו לאיזשהו דיל עם היועץ המשפטי לממשלה. הוא כנראה, לדעתי, המערכת המשפטית נבעלה. יש עכשיו זעם אדיר ברשתות על מערכת המשפט. הציבור מבין בעצם שמערכת המשפט אשמה במותם של מאות אנשים. אני כבר אומר את זה, זה רץ ברשתות. הזעם כנגד מערכת המשפט הוא פשוט מטורף. הם לא ציפו לדבר הזה. וככל הנראה, הם מנסים לסגת אחורה ממה שהם עשו. זה לא יעזור, רבותיי. אנחנו יודעים בדיוק מי עומד מאחרי המגפה הזו. המגפה הזו זה עבודה של מערכת המשפט. דרך אגב, צריך להבין, ואני מדגיש עוד פעם, ההפגנות, הבעיה המרכזית שלהם זה לא הדבקה בתוך ההפגנות. זה עצם העובדה שאנשים בחוץ רצים ומזלזלים בהנחיות ונפגשים ומתנשקים ומתחבקים ומתעוללים, ואנשים אחרים רואים אותם ואף אחד לא רוצה לעשות את לשמור על הכללים. אני ראיתי עכשיו אנשים רבנים למשל, או בבתי הכנסת וכל היום, סליחה, מה פתאום שאנחנו לא נלך לבית הכנסת, אם יש מפגינים? אף אחד לא רוצה לשמור על הכללים, כשהחצופים האלה רצים שם ועושים את כל מה שהם עושים, ומנסים להדביק אותנו. כשבתוך הקבוצות שלהם כתוב שהם רוצים לעשות הדבקות המניות, ואף אחד לא עוצר אותם על המרדה, המשטרה לא עושה עליהם שום דבר. זו הבעיה הגדולה. חג'בי. אני מסכים עם אילן, שאני חושב שצריך לאור התחלואה, צריך באופן חד משמעי לא לאפשר ולמנוע הפגנות. אבל יחד עם זאת, אני רוצה לראות נקודת אור בנושא הזה, ואני חושב שאפשר לברך שהחיינו בנושא הזה, שהחיינו
מאחר שהם שרי הממשלה, הם לפחות על פניו, על פי הפרסומים עכשיו, הוכיחו שניתן למשול, הוכיחו שניתן להחליט, ניתן להחליט בניגוד להנחיות היועץ המשפטי לממשלה, וגם אם זה קצת, די לי בשלב הזה במקצת, כדי לפתוח, די לי בחלון כדי לפתוח דלת. עכשיו, אני שומע בימים האחרונים את חוות הדעת של היועץ המשפטי מנדלבליט, שהוא אומר שלנתניהו אסור להתערב בעניין של ההפגנות מאחר שהוא בניגוד עניינים. מה זה אומר, תבינו? כמה החוות דעת הזו לשיטתי היא חוות דעת שאין לה מה שנקרא רגליים. זה אומר שאם מחר לדוגמה אילן יהיה שר משפטים, לדוגמה, ואילן צריך לקבל החלטה מסוימת, מה יגידו? בוא נפגין כנגד אילן, נעשה הפגנות כנגד אילן, ואז הוא לא יוכל, כי הוא יימצא בניגוד עניינים, הוא לא יוכל לתת את ההחלטות. על פי הייעוץ המשפטי הזה של היועץ המשפטי לממשלה, המפגינים, לשיטתו, הם יכולים לסכל החלטות שנבחר ציבור, משעה שהם יפגינו נגד אותו נבחר ציבור. זה מה שאומר היועץ המשפטי לממשלה, דה פקטו בהנחיות לפחות שפורסמו. ולכן ההנחיה או הייעוץ המשפטי הזה, הייעוץ הזה הוא שגוי באופן משמעותי, מאחר שהוא נוטל את כל הסמכות, אתה יכול מה שנקרא לעיין סמכויות על ידי הפגנות. ולכן, אחד, אני חושב שהסנונית הראשונה הזו, של שרי הממשלה, הם שאני מאמין שיקבלו את המלצות הקבינט בעוד כשעה, הם שבה הם יהיה צמצום של ההפגנות, הסנונית, שהם מראה, שאומנם בנושא הזה אנחנו התחלנו באיזשהו משהו קטן, אבל זה, אני חושב שפעם אחת זה יהיה, זה ימשיך בנושאים אחרים של משילות. עוד מעט, אנחנו לא עכשיו, עוד כמה דקות, אנחנו נראה לכם תמונות. ראשונות של, שעוד לא, מה זה ראשונות? תמונות של מפקד תחנת מוריה שנדבק בקורונה, אתם תראו אותו עוד מעט, איך הוא ככה נמצא ליד המפגינים בבלפור, כשהם ללא מסכה, מסכנים אותו, עוד מעט אנחנו נגיע לתמונות האלה. עוד דבר אחד, אילן, ככה, לפני שאנחנו נלך לתמונות האלה ולסרטון הוידאו שכאן, שמוטי קסטל שלנו מצלם במחאות, מנדלבליט גם אמר, אמרתי את זה בפתיח, אמר לשרים, ראש הממשלה, אתם לא יכולים בכלל לעסוק בנושא שלו, אתם לא יכולים אפילו לדבר על זה, כי אתם בניגוד עניינים. והנה, בהמשך לדברים, גם את זה לא שאלו אותו. זה פשוט בדיחה. אגב, גם הוא לא יכול לדבר עם כבר, כי גם אצלו מפגינים, הפגינו היום, הפגינו אתמול. פשוט בדיחה. היית צריך לראות שם את המשטרה, בזמן, אגב, אני נשאר עם המסכה, אני רואה ששומעים טוב, וזה לא מפריע, אז אני ממליץ גם לכם לשים מסכות. ולא יקרה כלום. יזהו אותנו אבל עם המסכות? שים, הכי טוב, חברים, בואו נהיה עם מסכות, יותר טוב, לא יהרוג אותנו, נראה ככה, זה בסדר. אני אומר עדיין, אתמול באתי למחאה שם עם רן קרמי בוזגלו וכמה פעילים, וצילמתי. כשהמשטרה ראתה שאני מצלם, היא לא עשתה לו מה שעשתה לו יום קודם שמיד עצרה אותו, היא הלכה את כל התהליך, הלכה להביא את הצו של פקד המחוז, שאומר רק בכיכר גורן, לא יודע, תהליך שלם, עד שהיא עצרה אותו כשהוא לא פינה. כי הייתה תקשורת, כי מנדלבליט מפחד להראות שהשוטרים שלו פועלים אחרת. אני חושב שגם למחאה אתמול הייתה השפעה על מה שקורה היום. קודם כל, אין לי ספק שהייתה לזה השפעה, מה שרן עשה ואתה עשית, ובייחוד זה שהיה שם צוות צילום, כי המשטרה כל הזמן מתעסקת ביחסי הציבור שלה, להיראות טוב. אז ברגע שיש זה, היא מתנהגת ככה, ואם לא היית שם, הייתה מתנהגת אחרת, מתנהגת בבריונות, כלפי המפגינים ליד בן ארי, ליד מנדלבליט. אבל אני רוצה להגיד למשהו לגבי מה שאתה אומר. אתם כאילו ממש מתלהבים מזה שיש איזה ניגוד עניינים שמצאתם אצל מנדלבליט. אבל אתם צריכים להבין זה משהו. זה אתה אומר שאנחנו לא, מתלהבים, לא. אנחנו לא מתלהבים, אנחנו רק מספרים מה יש. לא, בסדר, אז אני רוצה להגיד, לא, אני אומר בכלל, אני שומע את זה פעם אחר פעם, את הרעיון הזה שהנה יש ניגוד עניינים גם אצלם. אבל אתם צריכים להבין, מערכת המשפט לא רואה את עצמה שווה למערכת הפוליטית. כמו שלמשל, אתה לא יכול להפגין ליד הבית של ליד בן ארי ומנדלבליט, סליחה, וליד נתניהו אתה יכול, למה? כי הם אומרים לו, אנחנו עובדי ציבור, אנחנו אנשים טובים. אבל אתה לוקח כל פעם את הדברים שלי לכיוון מערכת המשפט, ואני לא שם. אני ממש לא שם. זה שיש ניגוד עניינים, וזה שאנחנו מציגים... אתה צודק.
שנייה, וזה שאנחנו מציגים עוד ועוד דברים, זה גורם לדגים לקבל החלטות בלעדיו. רגע, הם אומרים, אם הוא מצפצף, שנייה, אם הוא מצפצף עלינו, אז אנחנו יכולים לנהל היום דיונים על ההפגנות, זה כל הסיפור. מה שאני רוצה להגיד, אתה מדבר על שני אספקטים שונים. אתה צודק לחלוטין שיש לנו דגים בממשלה, וההתנהלות של השרים ושל חברי הכנסת היא פשוט שעורייתית. ואני אגיד לך גם למה. הם נמצאים בסיטואציה כביכול שכבשו אותם, שמישהו מאיים עליהם, אבל הם צריכים להילחם, הם צריכים לעשות רעש, הם צריכים ללכת לתקשורת ולצעוק ולהילחם, ולשלוף ציפורניים. הם לא עושים את זה. הם רק יושבים ולמעשה כמו דגים ולא עושים שום דבר. נכון? מצד שני צריך להבין, אי אפשר לנקות מערכת המשפט, כי מערכת המשפט היא מערכת דיקטטורית ובריונית. מנדלבליט הוא סוג של בריון. הם למעשה עושים הפרדה ברורה בין עובד ציבור שזה הם, אנשים תיאוריים, שאין להם ניגוד עניינים, לעומת הנבחרים הפוליטיים, שהם אנשים רעים, פוליטיקאים, עם כל מיני ניגודי עניינים. לכן כל מה שאתה תגיד על ניגוד עניינים אצלם, אצלם לא חל לבחינתם הפוך. בגלל זה אתה יכול לראות שליד מנדלבליט לא יכול להפגין 2 מטר, נכון? ונתניהו, אתה יכול לשבת לו כל היום על הבית. איך זה יכול להיות? איך זה? כי מערכת המשפט, איש עם המציאת השטויות האלה. אלה רבותיי שטויות. תפסיקו להקשיב למה שמערכת המשפט אומרת. כל הטקסטים והפסקי הדין של בג"ץ, רבותיי, זה מנטרות של אהרון ברק. אלה דברים, זה בדיוק הדיקטטורה הזו, זה הקאט הזו. אנחנו צריכים להפסיק לכבד את הפסיקות האלה. ועדיין, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה. ועדיין, ועדיין, מה שמנדלבליט, שהוא נשלח על ידם, והוא מנועל על ידם, בובה על חוט, אמר, אתם לא יכולים לדון בזה, ואני מקבל את ההחלטות, ואתם לא יכולים לפזר את ההפגנות, אמרו לו, קפוץ לי. ועשו, ועל זה אני מדבר, על זה אני מדבר, כי אם אנחנו, כאן באולפנים, בערוץ 20 וב-04-04, לא היינו עושים את כל הסרט הזה, ולא היינו מציגים את כל הדברים האלה, ולא היו אומרים לדגים האלה להתחיל לפעול, הם לא היו עושים. לחלוטין. אז יש להם את הגב היום מהעם, והם עושים, ועל זה אני מדבר, אני לא מדבר על מערכת המשפט שעושה מה שהיא רוצה. זה עוד משפט קטן. אבל נבחרי הציבור הבינו שיש הרבה מקומות שהם יכולים לעשות על הראש של מערכת המשפט. ועוד משפט קטן להשלים את משהו, קודם כל זה נכון מאוד, ההשפעה ספציפית של התוכניות האלה, של 04-04 והערוץ הזה, היא אדירה. יש, היום מדורת השבט הפכה להיות הערוץ הזה ו-04-04. יש כבר קרוב לחצי מיליון, נכון, יש שידורים, שיש לך, לדעתי, חצי מיליון פלוס צופים. כן, יש לנו בשידורים שאנחנו מגיעים לחצי מיליון, זה נכון. ויש מעבר אדיר של הציבור עכשיו, שכבר מאס בערוצים האלה 11-13, מעבר לפה, וזה ימשיך. וזה יגדל, ואנחנו עכשיו נהיה הרבה יותר גדולים. טוב, אנחנו נצא רגע להפסקה, ואני גם רוצה פה לומר הערה שאני לא חשבתי עליה, שכותבים לנו גם צופים, 3 צופים, 2 שהם קורא שפתיים, כי הם זה, ואומרים שהם לא יכולים עכשיו להבין שום דבר מהתוכנית. סוגיה מעניינת, נדון ברגע בהפסקה, נחליט מה אנחנו עושים, כי לפי מה שההוראות שקיבלנו, אנחנו יכולים להיות בלי מסכה, מי שמדבר, ואחרים צריכים להישאר. אז עוד מעט אנחנו נעסוק גם בזה, אנחנו נצא להפסקה קלה אחריה. התמונות של מפקד מחוז ירושלים, מחוז מוריה שנדבק, מרחב מוריה שנדבק בקורונה, תראו איך הוא מסתובב במחאות מול המפגינים בבלפור, שהם ברור ללא מסכה בתוך הפרצוף שלו. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, כאן עם מסכות, אלה הנחיות, כך אנחנו צריכים לעשות, לפעול יותר חשוב, יותר בריא, וזה מה שצריך להיות, לשמור על עם ישראל, הבריאות מעל הכל, מעל ההפגנות ומעל התפילות, צריך לומר את האמת, נשמרתם עוד לנפשותיכם, זה מעל ומעבר, כל המציל נפש אחת בישראל, מעלה וכתוב כאילו קיים עולם ומלואו, תזכרו את זה, כאילו קיים עולם מלא וחשוב להיות בעניינים האלה, וחשוב לשמור אחד על השני. אתם לא רוצים להיות חלק ממשפחות שחוו את הקורונה בצורה הקשה ביותר ואיבדו את יקיריהם. אתם לא מכירים חלק מהסיפורים, אני מכיר חלק מהסיפורים. פשוט סיפורים קשים וקורא לב על סתם, על כלום. על כלום, כי בן אדם נדבק מכלום וחייו נגמרו. וחיי המשפחה גם נגמרים על הדרך. אז חברים, בדברים האלה צריך להסתכל על זה הרבה יותר מתאונות דרכים. תאונות דרכים אנחנו יכולים עוד לזהר, למנוע, גם זה, גם זו מגפה מטורפת, אבל זה עניין של הדבר הקטן הזה. מסכה פותרת את הכל. וכשעם ישראל לא נשמע בכולו, ברובו לדברים, אז גם צריך ללכת, לא ברובו, אבל חלקו, והפגנות וכל מה שקורה, אז צריך ללכת גם לסגרים. בואו תראו חברים את מפקדת תחנת מוריה. הנה אתם רואים אותו כאן, ניצב משנה קובי יעקובי, שהוא נדבק בקורונה.
תראו, אנחנו, אני אגיד לכם, אנחנו הסתרנו את הפנים של אלה שלידו, כדי שלא יגידו שהנגיד שהם הדביקו אותו, כי הם לא בהכרח חולים. אבל כל מה שקורה שם, תראו כמה בלי מסכות, בתוך הפרצוף שלו, זה מה שקורה בהפגנות שם. יש גם את הסרטון שלפני יומיים, שימו לב, יומיים או שלושה, מתי שהייתה שם המחאה. שימו לב, אתם רואים אותו ככה במרכז התמונה, את מפקד תחנת מוריה, ויש לא, השוטרים כולם עם מסכות, ויש שם לא מעט בלי מסכות, מסתובבים לו לתוך הפרצוף, קרובים אחד לשני, יש גם נגיעות, יש כל מה שאתם רוצים מסביב, כל מה שאתם מכירים מחוקי הקורונה, שאנחנו, עם ישראל, מתבקש לשמור עליו, לא קורה שם במחאות האזויות האלה, שהדגים לא פסלו, לא מנדלבליט, הדגים, הדגים, תקשיבו טוב, היו צריכים שם גם להוציא צו, היו צריכים גם מזמן לכנס את הישיבה הזאת ולומר, את זה לא מקובל. יפת כולם. לא יכול, כולם, כולם בתוך העניין הזה. אין, לאף אחד לא יוצא חלק מהסיפור הזה. וחברים, ראינו שוב, תראו לנו שוב את התמונות, שם שוטרי ישראל, כדאי שתראו את התמונות האלה. את התמונות, חברים, לא את הסרטון, את התמונות של מפקד תחנת מוריה, שעכשיו חולה בקורונה, שיהיה בריא, זה הדבר הכי חשוב. אבל הנה אנשים שמסתובבים בפרצוף שלו, מדברים איתו לתוך הפרצוף, ושמים מסכות. אגב, יש כאלה שניגשים אליו מדי פעם עם מסכות, כי הם רואים שוטר. אבל דקה לפני הם היו בלי. חגיגת קורונה, מה שקורה שם. וכשאומרים לכם שאי אפשר לבדוק, קודם כל בוודאות, היו שם חולי קורונה. אתם יודעים, אני לא מעניין אותי מה אומרים כולם. אני התכתבתי עם אחת שכתבה, שכתבה בקבוצת וואטסאפ, שהחבר שלה, מקיבוץ בצפון, שהחבר שלה גילה תסמינים, וחלה בקורונה ביום שלמחרת שהם חזרו מהפגנה, באוטובוס שחזר מהצפון. כן, ראינו אותה ואישרה את כל הסיפור הזה. עכשיו, רבים מהם גם באים בלי טלפונים, כמו שאילן ספר לנו כל הזמן, באים בלי טלפונים, כדי שלא יעלו עליהם. והנה המפקד שאגב, הניצב משנה קובי, שחטף את הקורונה, שהיום הובחן כחולה קורונה, הוא האיש בשטח של כל ההפגנות האלו, אחראי על כל ההפגנות. הנה התוצאה. הבדיחה הכי גדולה בתקופה האחרונה, זו הבדיחה שאין חולה קורונה בהפגנות האלו. כי אם אין חולה קורונה, אני יכול להגיד לך באופן חד משמעי, שהחיסון לקורונה זה מסיבות צפופות, מעוטלות, עם המון המון אנשים. לא יכול להיות מצב בצפיפות הזו, בכל הכבוד, בצפיפות הזו, אפילו שזה מקום פתוח, לא יכול להיות מצב שהן הדבקה בין לבין במפגינים. וכמו שאילן אמר, אנחנו יודעים גם כאלו שהיו מגיעים לשם בלי טלפונים, על מנת שלא יעקנו אותם. וכל הניסיון הזה לבוא ולהגיד, זה בשטח פתוח ובשטח פתוח לא נדבקים, זה פשוט עזוי, זה בדיחה מי שטען את זה, וגם מי שטען, כמו יושבת ראש ועדת הקורונה, שהם לא הובאו בפניה, הם נדבקים, נתונים, היא עכשיו כבר עושה פוליטיקה, היא רוצה לרוץ ברשות מפלגה. נתונים של הדבקות בהפגנה. מנסים להריץ אותה, אנשים ש... אז אחד, או שהיא לא חיה את המציאות. סתם פופוליטית. שתיים, אולי באמת לא הביאו, ומי שלא הביא, הם בבעיה גדולה. פה הייתי רוצה להוסיף משהו. תראו חבר'ה, אני אומר שזה מאוד מאוד מדאיג שלא יתרו חולי קורונה בקבוצה, גם אם הסיפורים הטלפונים, כי גם חלקם כן מגיעים טלפונים. מה אני אומר? חבר'ה, יש פה שיתוף פעולה של אותם גופים שאמורים להקן את החולים, שיתוף פעולה עם המפגינים. יכול להיות שזה בגלל צווים שהוציא היועץ המשפטי לממשלה שמנסה להסתיר את הנתונים. אני שמעתי כבר לדבר הזה. אבל תקשיבו, אין מצב כזה. לא, אם נניח יש שם חולי קורונה ויש שם הרבה חולי קורונה, מספיק אחד, אגב, לבודד את כל הקבוצה שמסביבו, נכון? איך אף אחד לא בודדו אותו? אלה בלי סוף מפגינים, מתעוללים ועושים כל מיני דברים. איך זה יכול להיות? אני שמעתי כבר על כך שהיו הוראות של היועץ המשפטים שלה לא להקן באזור הזה בכלל. אני רוצה להגיד לכם, תקשיבו, מדובר בדברים... טוב, זה אנחנו לא יודעים את ה... מדובר בדברים, אני כך שמעתי, מדובר בדברים מאוד מאוד חמורים, שמצביעים ממש על שיתוף פעולה בין... מערכת המשפט, לקוחות הביטחון, להסתיר את הנתונים כדי לאפשר את ההפגנות. אנחנו רואים את זה פעם אחר פעם. כל בן אדם, כל אזרח שוחר דמוקרטיה בישראל חייב להיות מאוד מאוד מודאג מהמצב הזה. דרך אגב, אנחנו רואים כאן ממש התנהלות של הפיכה, כבר דיברנו על זה. כל הניסיון הזה בעצם לכפות על ממשלה את ההפגנות האלה, כשבמקביל אנחנו רואים בקבוצות שלהם,
ואני, יש לי את האנשים שלי שרואים מה שקורה בקבוצות, אני אומר לכם, זה פשוט מזעזע מה שהולך שם. למרות כל מה שהולך בקבוצות שלהם, כשהמשטרה אגב יודעת היטב מה קורה, המשטרה ממשיכה לאפשר את זה, השב"כ ממשיך לאפשר, וכמובן מעליהם מערכת המשפט היא שנותנת את ההוראות. כי רבותיי, מערכת המשפט היא ששולטת היום בגורמי הביטחון, זה לא הממשלה יותר. ולכן גם אנחנו רגע שנייה אחת, ולכן גם אנשים לא מבינים איך אין כל כך אכיפה בארץ, גם על חרדים, דרך אגב, בכל רחבי הארץ. הסיבה שאין אכיפה, מערכת המשפט מתאים להדבקה הזו. והיא עומדת מאחרי המגפה שאנחנו רואים כרגע, אני לא מתבלבל במה שאני אומר. לכן אנחנו צריכים להיות מזועזעים ומאוד מוטרדים מהסיפור הזה. תראה, אני לא יודע לגבי הסברה ברישה של הדברים שלך, לגבי כוחות הביטחון, אבל אני יכול להגיד משהו אחד שהוא בדוק, והוא קשור בקשר הדוק להפגנות האלו. בית המשפט העליון אישר את ההפגנה הזו, תוך שהוא קובע באופן פוזיטיבי, שהזכות להפגין גוברת, על שלוות חייהם, בריאותם של השכנים וכל הזכויות האחרות, והוא שם את זכות ההפגנה כזכות עליונה, גם על הזכות לחיות. שהוא קובע שזה הכרח בל יגונה, שלא ניתן למצוא אפשרויות אחרות שבהם יהיה אפשר, בוא נגיד, לממש את זכות ההפגנה, והוא דווקא בתקופה הזו לא נותן משקל משמעותי לעניין של הקורונה. אז בזה אני מסכים איתך במיליון אחוז, שמי שיצר את רמת התחלואה המטורפת הזו, שבו אנחנו הגענו, אם אני לא טועה, ל-7,000 נדבקים היום, נכון. זה החלטה באופן ישיר, של החלטה באופן, שנוגעת באופן ישיר לנושא הזה, ובית המשפט העליון בסיפה של הדברים שלו, השאיר איזה פתח, כבוד השופט שטיין, השאיר איזשהו פתח בנושא הזה, ומצופה שמישהו ירים את הכפפה, ושיבאירו את הדברים באופן ברור, כי הזכות להפגין עכשיו, תגרום באופן ישיר, לפגיעה באנשים, לפגיעה בחייהם, ובזכות לחיות של אנשים, וחבל שהדברים מתנהלים כך. מילה, אתה יודע, המילה עכשיו חבל, היא מילה מאוד מדינה למצב הזה. יש פה רצח של אוכלוסייה, אני אומר את זה, זה הרבה מעבר לחבל. ודרך אגב, האנשים האלה, סליחה שאני אומר את זה פעם אחר פעם, אין לי כבר שום אמון בשום החלטה של החבורה הזו שיושבת שם בבגץ. שום אמון אין לי בהם. זה אותם אנשים, אני מזכיר לכם, רק בתוכנית הקודמת דיברנו על זה, שכבר הודיעו שמעמידים לדין איזה מישהו שהתבטא בצורה מסוימת, כאשר הם מונעים בעצם דרך היועץ המשפטי לממשלה, העמדה של כל הקוראים לרצח ראש הממשלה. אני לא מאמין להחלטה אחת, לא של השופט שטיין ולא של אף אחד. אין שופטים שמרנים בבית המשפט העליון. כל השופטים האלה עובדים לפי המנטרות של בגץ, והם אלה שבעצם מבצעים פשוט בפירוש הפיכה, יכול להיות שחלקם אגב לא מודעים לזה שהם עושים הפיכה. הם משרתים איזשהו מישהו, הם לא מבינים מה הם עושים. אני בטוח שהם אנשים אולי שמשוכנעים שהם בסדר. כן, בסדר. טוב, אנחנו נצא חברים להפסקה נוספת, מחצית התוכנית כבר מאחורינו. תמשיכו אתם שם בינתיים בכנסת, כן? לא להתייחס ליועץ. יועץ צריך לתת לכם עצה, ואתם צריכים להחליט האם העצה טובה, או לא טובה. כשמדובר במנדלבליט, רוב העצות לא טובות, כי הן לא באות ממקום של אמת, הן באות ממקום של אינטרס. אז אתם תקבלו החלטות, כי אנחנו בחרנו בכם ולא בו. זו רק תזכורת. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים מאולפן הפתוח, קודם כל רק לספר לכם שהשגריר באום חשף שבימים הקרובים, יום-יומיים, עניין של יום-יומיים, עוד מדינה תכריז על נרמול יחסים עם ישראל, עוד שלום, עוד הסכם, הבידוד המדיני של נתניהו, איזה ראש ממשלה, אתה לא יודע, אף אחד לא מדבר איתך. כן. אף אחד לא, אתם לא מכירים אותך. הוא לא פקטור. אין הסכמים מיוחדים שהיו לאחרונה, זה לא היה ראש ממשלה, זה היה בטח לפיד. עם יוון, עם קפריסין, עם אוקראינה, עם סין, עם יפן, אני ככה מהזיכרון. לא פספסתי מדינות, לא המצאתי מדינות. איחוד האמירויות. בחריין. בחריין, עכשיו מדינה חדשה. לא לשכוח, היה בצ'אט, ברומן. הכל מנורמל, הכל עובד, כסף שזורם למדינה, הכנסות. אבל לפיד עוד מעט יגיד שגם הוא הוציא את הגז מהמים. גם זה הוא כבר יגיד. אבל בסדר, מה זה מעניין אותנו לפיד? טוב, זה לא העניין עכשיו, אבל כל הסיפור הזה, אגב, יש המון תגובות על העניין הזה של שירות מפקד תחנת מוריה, שנדבק, ואולי עכשיו, אולי עכשיו לשוטרי ישראל היקרים, שעושים עבודה קשה, כי להיות שוטר
אני אתמול הסתכלתי על השוטרים, אני חייב להגיד לכם, ועל המפתח ליד הבית של מנדלבליט, וריחמתי עליהם. כי הם, דעתם לא קשורה, הם צריכים לעשות את העבודה ולשמור על הבית, זו המשימה שנתנו להם. והם חוטפים צעקות ממפגינים, ושלא לא בכעס עליהם, הם לא כועסים עליהם, אבל זה עובר דרכם. אותו דבר השוטרים האלה, הם חוטפים כללות, ומה לא אומרים להם, אני לא רוצה לחזור אפילו למילים, ומה שמקללים את שוטרי ישראל שם, אבל עכשיו השוטרים יבינו שזה פוגע להם כבר, פוגע בהם גופנית. קורונה, זה לא צחוק, אתם לא ילדים, זה לא צחוק, אולי עכשיו הם יבינו. והנה, הנה חברים, הדגים הורידו את ההפגנות לעד קילומטר מהבית. אני מציע לכם תושבי רחביה, תלביע בירושלים, תוציאו את הדירות למחירה, כי בקריים מיניסטר יש המון כסף, אהוד ברק יחלק דירות שיהיו קרובים. לכו, תמכרו, תשימו עכשיו שלט, 20 מיליון, אתם עייפים בית. שכירות גם, שכירות, לא צריך. בית מול מעון ראש הממשלה, 20 מיליון. והם יגורו 10 בבית, הם ירשמו את עצמם, אחים וזה. אבל קילומטר מהבית, מה זה אומר? שההפגנות יהיו בתל אביב. לא, באיזה קיבוץ. הלך עליכם, זהו, מת. איזה קיבוץ, בועז. איך, מנדלבליט לא יודע מה לעשות. עכשיו, מנדלבליט עושה חשבון. איפה קר מבוזג לא גר? אל תדאג, הוא גר באשדוד, הוא לא יגיע אליך, הוא גם שומר חוק. אבל יש אחרים בפתח תקווה שגרים לידך, שגם באו להפגין אתמול נגדך שכנים, אולי הם יבואו. זה אומר שעוד מעט המתווה ירד לאפס מהבית, לא יהיו הפגנות. אתם מבינים? אגב, הטמטום הזה, תסלחו לי, שם דגים יקרים, קילומטר מהבית אפשר להפגין, זה טמטום. מה, בקילומטר מהבית אין קורונה? מה? אני אומר שלא צריך לצאת מהבית. לא, גם מה נפגע? לא צריכים להתכנס, אם יש סגר, משפחה לבד. בדיוק. אין חברים, אין כלום, יש בריאות. אבל בסדר, זה שלב ראשוני. דרך אגב, מה אתם עכשיו מסתכל? תראו מה כתבתי לאוחנה, מה עשיתי לזה, ומה שמים עליי. בוא נסתכל על חצי הכוס המלאה, להוריד במכה אחת לקילומטר, לאור ההתנהלות שהייתה בחודשים האחרונים. אני מסתכל על זה דווקא במובן החיובי, אני חושב כן, ש... אדון דרי, רק סליחה, סליחה, אני חייב פשוט לתת להם טיפים, דרי תסגור עכשיו את משרד הפנים עד אחרי החגים לפחות, עד אחרי הסגר, שלא יבואו להחליף כתובות. תסגור הכל. כן, כן. שני דברים פה. קודם כל, אני, זה דבר, זה קודם כל מצוין, אבל אני רוצה לומר, הדגש הוא לא שלא יהיה הפגנות ליד הבית של נתניהו. הדגש הוא בכלל אסור שיהיה הפגנות. כי הפגנות הן מדגימות חוסר ציות וחוסר משמעת. עכשיו, מי משתף פעולה עם זה? הקרטל ערוצי השמאלה האלה, 11, 12, 13, שכל פעם מריצים נדד שידור למקום של המפגינים. למה? כדי להדגים לנו גם ולהראות לנו לכולם איך לא שומרים. עכשיו, אני אומר לך, אתה יודע, אני אצלי, אפילו בבניין שאני עובד בו, בבני ברק, היה לי ממש מאבק כדי ממש לכפות את הנושא של הציות של הקורונה. ואחד הדברים שאני ראיתי, הדבר הכי מדהים, שאנשים מפסיקים לציית ברגע שאומרים אנשים שאחרים לא מצייתים. הדרך היחידה לגרום לאנשים לציית, זה לגרום ל-100% ציות. ואז אנשים לא מעזים לא לציית. יש פשוט, כל ההפגנה, גם קילומטר מהבית, יוצרת את האי-ציות הזה, נכון. יחד עם ערוצי הטלוויזיה. צריך להפסיק עם זה לגמרי. אני גם לא מסכים בכלל לכל הדילים האלה של מתפללים תמורת מפגינים. מי מכין בכלל לקיזוז הזה? מה קשור בכלל לאחד השני? מה בכלל קשור? כן. יותר מזה אני אומר, יש אינטרס למערכת המשפט, אני אומר, שהמתפללים גם ייצאו החוצה, כדי שהם ידביקו ויעשו קורונה, כי זה מצוין למערכת המשפט. לכן אנחנו צריכים להבין, אנחנו לא צריכים לחצות שום קיזוזים, כולם בבית. צריך להוריד מיד את המספרים. ודרך אגב, בוא, שתדע, אנחנו היום עברנו את ארצות הברית ואת ברזיל, הגענו למקום התשיעי בעולם, מבחינת אחוז הנדבקים שלנו, מטורף לגמרי. אנחנו מקום ראשון בעולם בקצב הדבקה לאוכלוסייה. ברזיל וארצות הברית אחרינו כבר, שתבין, וזה הולך להמשיך בזמן הקרוב. אנחנו הולכים להיות פה במצב הנוכחי אלפים של קורבנות. אלפים של אנשים שדיברנו על זה, אף אחד לא אומר כבר את השם שלהם ולא יודע מי הם, אנשים שהם עולם מלא. זה פשוט בושה וחרפה, שבכלל עדיין נותנים בכלל למישהו לצאת החוצה. גם הזכות להפגנה, בנושא הזה, אני מסכים עם מה שאילן אמר, שזה לא העניין איפה אתה מפגין, זה העניין של הקורונה, אבל אני שוב פעם חוזר ואני אומר, הזכות המהותית בזכות ההפגנה, או יותר נכון, החלק העיקרי בזכות ההפגנה, לפחות פסיקה של בית משפט העליון בעניין של השכנים, היא שההפגנה תהיה ליד ביתו של נבחר הציבור. זאת אומרת, אם אנחנו לא מממשים גם ככה את הזכות הזו לשיטת כולם, אז למה צריך את הקילומטר הזה? כמו שאתה אומר בועז, מה ההבדל? הקורונה עוצרת
עד קילומטר ליד הבית, הקורונה עוצרת עד 500 מטר, ולכן, קודם כל שאני רואה את זה כאקט וצעד משמעותי, נכון, חיובי ומצוין, אבל כשמסתכלים באופן הגיוני, הורדת לקילומטר, אין כבר, אין שום נפקמינה בהפגנה הזו, וצריך לבטל אותה. הלו, אפל, אפל, משלמים לכם מיליונים על הדברים האלה, על זה, אבל בשביל שיפתח הטלפון, אני צריך לעשות ככה, הוא לא מזהה אותי. יאללה, אמרתם שזה סודר, לא, לא סודר. איזה פרסומת עשית לאפל? אני כל אחד שאני בא צריך לפתוח וזה, אני עושה ככה טינק, זה לא פרסומת, זה הפוך. כולם יודעים עכשיו שאתה עם אפל, נו? בסדר, כולם יודעים גם ככה, רואים את הטלפונים. אבל כל דבר אני צריך לעשות ככה לפתוח, לראות עם העיניים. יאללה, הנה איזה מסכה ככה, עכשיו נסרוק את הראש עם המסכה, אבל זה לא יעבוד לי. סרט, טוב, שאלו יהיו הבעיות שלנו בחיים, בסך הכל אנחנו לא מתלוננים, ומי שאומר לי כל פעם, בוא, אז אתה צריך להזיז את המסכה, נותנים לנו כל הזמן עצות, אתם לא רואים, כן, שתעשו ככה וככה ותקשרו פה, ואז לא יזוז לכם. אין לכם מושג מה זה מסכה עם איפור מתחת. אין לכם מושג. טוב, פעם הבאה נאפה רק את הקרחת. כן. טוב, משהו נוסף חשוב, שמעתם על, על השופט ששחרר את המפגינה שריססה גז פלפל על שוטר, יומיים מעצר בית. תראה, זה... אני רוצה להגיד... עומד חג'בי יגיד שהוא לא מתפלא, כי זה לא נוער גבעות, אבל רגע, בוא נראה. אני רוצה להגיד ככה, קודם כל, תראה, אני ראיתי סרטונים שהשוטרים חוטפים מכות בבלפור. רואים ממש מפגין... מה סרטונים? ראינו את זה מול העיניים, צילמתי בלייב. רואים מפגין... חוטפים מכות, ראיתי שוטר עם דם, יורד לו דם לידי. לא, ואתה יודע, בא זה מפגין, מזה שני שוטרים סמויים, רואים? יש סרטון כזה. בא, נכנס בהם, מביא להם מכות, הם לא נוגעים בו, שתבין, השוטרים מפחדים מהמפגינים, אמיתי לגמרי. והנה דוגמה, אתה רואה, סוף סוף תפסו איזה מי שסתם מעשה מאוד חמור, סתם הגז פלפל לשוטר בפרצוף, זה היה זוי. זה דבר מאוד מאוד חמור, בוא אני מזכיר רק. איזה תקיפת עובד ציבור, זה עבירה מאוד חמורה. זה תקיפת עובד ציבור, ואני מזכיר שהיה פעם איזה שופטת אחת, זוכרים אותה? שזרקו עליה נעל? לא, אבל זה לא אותו סוג דם. כן. שלוש שנים. שלוש שנים בכלא. שלוש שנים בכלא, ואחרי זה הפריטו אחר כך. ירו לשנתיים, באמת תודה רבה. זה לא אותו סוג דם, אילה. נכון, ברור. אז אני אומר, תשמע, אני יכול להבין שהשוטרים נורא מפחדים מהמפגינים, כי השופטים הלא משחררים את השלוחים שלהם. הספסוף הזה, אני אומר עוד פעם, הוא שלוח של מערכת המשפט, שלא יהיה פה שום ספק. הוא מקבל גיבוי מהשופטים, משופטי העליון, והתוצאה היא שהמשטרה מפחדת ממנו. נורא פשוט, כי אני לא מציע למפגינים מהימין לעשות את מה שהמפגינים מהשמאל עושים. כן, זה לא ייגמר אותי. אני רוצה לשאול אותך שאלה ורק להספיק עוד משהו. ידידיה כן. כותב, בוא, אז למה אתה לא מדבר על מה שעשו לאיראן וכרמי בוזגלו? מה דיברנו כאן? חצי שעה. דיברנו יותר מדי על העניין הזה. תעשה רוורס אחורה. הנה, בבקשה, עשו לאיראן כרמי. כן? אבל אתה עוקב בעדיקות אחרי הפרשה של הבן, של ליאת בן ארי. כן הוא, לא הוא, לא כן הוא, לא הוא. אמרה, נתנה עדות אמיתית או שקר או משהו. פעם אחת היא כבר נפלה בתצהיר שקרי, אבל ויתרו לה. אולי זו פעם שנייה. מה חכתך העלתה בנושא הזה? תראה, אני אומר... לכאורה. לזכור מה אני אומר עכשיו, זה פרשת ווטרגייט, הדבר הזה, של מערכת המשפט. ליאת בן ארי הסתבכה בדבר הכי חמור, כי אני אומר שהיא... דרך אגב, אני אומר בוודאות, שהבן שלה, פרסמתי את זה, יש לי את המקורות שמכירים אותו. אנחנו אומרים לכאורה. לא, אני לא אומר לכאורה. אתה צריך להיות זהיר, אני כבר אמרתי 20 פעם, בבקשה, תתבעו אותי, אתם מוזמנים, זה הבן שלה. בוא נגיד ככה, אני לא יופתע אם זה הבן שלה. יפה, ואני יכול להגיד לך. זה מדובר בליאת בן ארי, שעושה עבירות בנייה בנכסים שלה, שמשקרת, שאותמת את הקיר אחר כך שהיא חושבת שלא יראו את הפתח. אז היה כל מסכור שם. אבל מה החשיבות המדהימה בסיפור הזה? כי יש לנו פה בדיוק את המשפט של נתניהו בזעיר אנפין. היא עשתה לאורלי לב מה שהיא עשתה לנתניהו. היא המציאה הליך שלא, שקרי לחלוטין. הלכה להליך נגד אזרחית, שאמרה משהו, היא המציאה שקר, הלכה לשופט, אמרה שזה לא הבן שלה. כשהיא יוזמת את ההליך... אני אומר שזה שקר, אין בעיה. דרך אגב, לא רק שאני אומר את זה כבר, אמרתי את זה כבר ברדיו כמה פעמים, ואני יכול להגיד לך שהדבר הראשון שאני צריך לקרות, שהבן של תומר שוויקי, יאללה שידור ויגיד, מזה אנחנו יודעים איזה שבלבל במוח. הנה אני, בכלל זה לא אני. תובע אותו. אז אפילו לפני שהוא תובע אותי, תעלה, תגיד שתי דקות ברדיו, זה לא אני, נגמר הסיפור, נכון? איפה הוא? מהרשת החברתית, התמונות... תראה את התמונה שלך, אתה יודע מה... אני אומר של הצופים, אתה יודע מה התמונה שיש בפייסבוק שלו? יש את התמונה שלו מגיל 8. דרך אגב, זה מדהים. אין שום תמונות יותר של תומר שוויקי ברשת. זהו מההתאחדות לכדורגל, התמונות... כן, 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 תמונה של איזה ילד בן 8, זה מה שיש שם. אני אומר לך, זה שזהו זה ברור... אולי תגיד שהבן שלה בן 8, לא גם מגיל. הוא בן 18 וחצי רק. לכן מה אני אומר? אתה מבין? לכן בוא נחכה ונראה, אבל אני אומר, תראו, זו שעוריה. כפי שהיא תפרה לנתניהו את התיקים האלה, היא תפרה לאורלי... מה שאני כן יכול לומר לך, ואני די מכיר אותך, אתה איש קפדן, בודק, מאוד קפדן, קוצו של יוד, הכל. אני סומך על הדברים שאתה אומר והולך איתם. שוב, אנחנו צריכים את
בסופו של דבר אתה אקדח המעשן, ויש לי הרגשה שהוא מתקרב. כן. יש לי הרגשה כזאת. הוא יצא בסוף. הפסקה קלה לסידור המסכה, ואנחנו מיד שווים. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים, החלק האחרון שהתוכנית, חייב להגיד לכם, לא נורא כל כך לדבר עם מסכה, והציעו לי פה החברים בתוכנית הבאה להביא את המסכה שקיבלתי בבית הלבן. בטח. אבל אני לא יכול להביא דברים לא רלוונטיים. זה יכול להיות מהאמירויות בחריין, בתוכנית הבאה תהיה עוד מדינה. זה לא רלוונטי. במהירויות שביבי עובד, ראש הממשלה, הדברים לא רלוונטיים. לא רלוונטיים, זה כמו להוציא את הגז מהמים. לא רלוונטי, יאללה פיד. אתה היית בסוד העניינים של המדינות. בטח לפיד עכשיו לוקח ויקיפדיה, בודק. מי עוד קשור, מי בגבולות, מכין כמה מילים. אני הייתי ובישלתי את ההסכמים האלה. הוא המבשל. אני הגדול מכולם. איי, מעניין, טוב, עזבו, נו, לא משנה. אגב, הזכרתם מנדלבליט קודם וכל הדברים האלה. היום פניתי בצורה רצינית, באמת, כי ראיתי שמנדלבליט הגיב על הנושא של... מנדלבליט, משרד המשפטים, על הנושא של ריקלין, ש... ביקשו ממנו לבוא להיפגש איתו וכו' וכו' וכו', ואמרו שהוא נפגש עם כולם. כל עיתונאי שיפנה אליו, אפילו מי שלא בדעתו, דרך אגב, רק האמירה הזאת של אפילו לא בדעתי היא כבר הזויה. כבר מדיגה. כאילו, מה אתה... כן, מה זה משנה? יש לך דעה. אתה יועץ משפטי, פקיד, מה הדעה, לא דעה, מי שלא בדעתו, יעני, יש לך דעה. בדיוק. זה מה שאתה אומר, אתה נפלתם בבא... באמירה הזאת, איך לא כתבתי על זה תיאור היום, אבל לא משנה, נכתוב עוד, לא, עכשיו נזכרתי. עזוי. מי שלא בדעתו, אני, יש לי דעה, אני שמאל. בדיוק. אני, כי אני לא בדעתו. אז הם יכולים, כך הם אומרים, משרד המשפטים, לפנות למנדלבליט, הוא ייפגש עם כולם, והוא יתראיין אצל כולם. אז אני רצתי ומיארתי, ושלחתי היום אימייל, ופניתי גם לדובר משרד המשפטים, וביקשתי שמנדלבליט יבוא להתראיין באולפן הפתוח. כמו כולם. בוא נראה מה הוא יענה. בינתיים, יום שלם עבר, ועוד לא קיבלתי תגובה. לא קיבלתי. אם אחרים היו פונים, גליקמן או כאלה, ופששט. או מקסימום היה אומר להם, תשמעו, אני כאילו ילך ברחוב, והסדנה תיפול עליי. מנדלבליט, עניתי ליד הבית שלך אתמול, לא צריך שתלך בכאילו. תצא בכאילו כזה ליד הבית, כאילו לזרוק את הזבל, ואני נדבר איתך. בוא נסגור את זה דיל. הנה, יש פה שניים, כולם מעידים, אני לא... לא אשאל אותך על הקלטות. טוב, לא רואים, אני מחייך מתחת, בסדר. טוב, נו, זה מה שיש, חברים, כל הסיפור הזה. תשמע, כותבים לי כאן כל הזמן, ראיתם היום, היה סקר נוסף, אני לא ראיתי את הסקר הזה, אומרים נפתלי בנט, 21 מנדטים, לא ראיתי, לא ראיתי את הסקר הזה, וזה דומה לסקרים קודמים. אני אישית לא אוכל סקרים, מה אתה אומר? אני אומר שזה מאוד מדאיג. אני לא חושב שהסקרים... מה מאוד מדאיג? הסקרים לא מקרים, אני אסביר. א', אני לא חושב שהסקרים... לא, מה מדאיג? אבל שבנט קיבל... מדאיג, אני אסביר לך למה. למה? כי בנט... כי זו תוצאה של לחץ אדיר שהפעיל השמאל. יש חלק בימין שפתאום מתעייף כאילו. פשוט אמר, טוב, האמת היא שבאמת ביבי כנראה אולי הוא מושחת או משהו לא בסדר, אולי שיפנה את המקום, שומעים את זה פתאום אפילו מעיתונאים מסוימים. ואז אלה זו התוצאה של בנט. זה כאלו אנשים מהימין שמתחילים להגיד שביבי מושחת, למרות שזה שקר וכזב של מערכת המשפט. ולכן, אני אומר, זו דעתי כמובן, אני אומר שימינה זה סוג של מפלגת בגץ שבאה מהימין, ואני גם מוכיח לך את זה. דע לך שמה שבגץ הכי רוצה, וזה כל מה שמנהל אותו, שימו לב, אני אומר את זה לצופים, תעקבו טוב טוב ותראו, תסתכלו מה בגץ רוצה. כל הזמן הוא רוצה להעביר את החוק הזה עם הנאשם בפלילים. זה המטרה שלו, ליצור מצב שהוא גונב לנו זכות הבחירה. ובכן מסתבר שימינה כבר התבטאה, שהיא הולכת לפעול נגד השחיתות, והיא בעד כנראה החוק הזה, או בקונסטלציה מסוימת, החוק הנאשם הפלילים. זאת אומרת, בנט ושקט ספציפית, אני אומר, אלה שמושכים, וגם מתן כאן אני עושה קולות כמו שני אלה, הם אנשים שממש שלוחים של מערכת המשפט, והם יביאו את הסחורה הזו להם. לכן אני אומר, זה מאוד מדאיג, אני קורא לכל הימניים, תבינו רבותיי, אתם עושים טעות קשה, אני אומר, אתם צריכים להיות בצד שלנו, ולא משנה מה יקרה. אנחנו צריכים כולנו להיות בצד של נתניהו. למה? מאחר שמערכת המשפט רודפת אותו. כל אחד שיהיה... זה הכל, רק במילה אחת. רק במילה אחת, חג'בי, כל אחד שיבחר איזה צד שהוא רוצה. אנחנו לא מנדלבליט שאומרים איזה צד אנחנו וזה. נכון. למרות שכולם יודעים מה אנחנו חושבים, אבל רגע, במשפט אחד. אתה בעצם, מה שעשית זה לקחת, דברים שלך מעניינים, אתה לקחת אבל את הסקר והחלטת שהוא נכון. אני אומר לך שהסקרים האלה לא בכיוון של כלום. אני מקווה שהוא לא נכון. והעם ששמע, שהגישו נגדו
שלושה כתבי אישום, נתנו לו עוד שלושה מנדטים. אני רק רוצה להגיד לנפתלי בנט, שככל שהמנדטים שלו עולים יותר בסקרים, הוא צריך יותר לדאוג. כי הנפילה תהיה יותר קשה. כי בסופו של יום, בכל מערכות הבחירות, אני מזכיר לכם שהימין החדש החל ב-14 מנדטים וסיים ב-0. וככל שהמנדטים של בנט בסקרים יעלו, אני מציע לו לדאוג הרבה הרבה יותר, כי ברגע, כי ככל שהם עולים, הנפילה שלו תהיה הרבה הרבה יותר קשה. בכל מערכות הבחירות זה היה ככה, ואין שום סיבה שהפעם זה ייראה אחרת. על אף האפיזודה של מספר חודשים במשרד הביטחון, כאילו במספר החודשים האלו הוא הצליח לפתור את בעיית הקורונה, והוא כבר כתב ספר, מה שפרופסורים ואפידמיולוגים גדולים, מומחים עשרות שנים, לא הצליחו לפתור מגפות, והוא הצליח לפתור את זה בכמה חודשים. ולכן אני לא מתרגש מהסקרים האלו, כי בסופו של יום הוא תמיד, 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 הסקרים האלו תמיד שונים מהמציאות, מהתוצאות שהוא והגברת שקד מבין. אסתר אוליאל כותבת, הנפילה של בנט תהיה קשה, לעולם לא יקום ממנה. לא רואה את זה ככה, זה לא שהוא בא מ-20 מנדטים. חג'בי, תותח, צודק, ככל שהסקרים של בנט עולים, הנפילה שלו תהיה קשה, רונית צדוק כותבת. אתה מקבל המון פרגונים מאילן ציון, אני חייב להגיד לך שלא תרביץ לי אחר כך. מה עוד? ראיתי כאן עוד משהו, רות קביר כותבת, בנט יצביע בעד נבצרות יחד עם לפיד, המשותפת מרץ ליברמן כחול לבן. לא יודע. אני לא מעניין. לא יודע, וגם אם יצביע בעד, יש עוד בחירות ועוד דברים, ועוד דברים שיכולים להתרחש בדרך בעניין הזה, אבל סוגיות מעניינות יש עוד על הפרק, תסכימו איתי. גם הפיתולים של גנץ, היום הרג אותי גנץ, יש לו כל פעם סיעים, באמת, כל פעם סיעים. היום הוא הודיע לתקשורת, שהוא קורא לנתניהו לעשות סגר מיד. אבל נתניהו אומר את זה כל היום. סגר מיד ולא לחכות. עכשיו הוא מוציא הודעה, אני קורא לנתניהו, סגר מיד. למה? הוא הבין. אמרו לו, תקשיב, גנץ, אתה לא מבין שזה הולך לסגר מיד? תוציא הודעה. אז הוא גם הוא הוציא הודעה, הצטרף. אבל שוכחים כולם שהוא היה בעד המשך ההפגנות, בעד זה, כל מה שרע. אז כחול לבן זה כבר מזמן, טוב, זה לא היה אף פעם כחול לבן. אבל גנץ הוא ממש, כן. גנץ אני לא יודע, אנחנו, הציבור שלנו לא רואה, מדובר בבובה, לא יודע, בדחליל, בדנם, תשמע, אני אומר לך את האמת, אני מסתכל לבן אדם הזה, בן אדם הזה, תשמע, לא הייתי, אני אומר לך את האמת, לא הייתי נותן לשום תפקיד הנגתי, לא מבין איך בכלל איש הזה הגיע להיות רמטכ"ל, להגיד לך את האמת. אתה יודע מה? באמת לא מבין. אתה יודע מה? אני ממנו לא מצפה, אתה יודע מה? אני לא מצפה לכלום, אבל אני אומר, אתה יודע מי שובר סיעים, באמת, אבל שובר סיעים כל פעם מחדש, זה יושב-ראש ועד, לא יושב-ראש ועד העובדים, שר המשפטים, ניסנקורן. בכלל. אין שום קשר בין הטעמים להחלטות שלו לבין המציאות בשטח. הבן אדם כאילו, שר המשפטים בא ואומר, לא מעניין אותי כלום, שכל העם פה, שכל מדינת ישראל תהיה בחולי, אני רוצה להציל את מערכת המשפט. זה מה שמעניין אותו. עכשיו, הוא שובר סיעים כל פעם מחדש, ללא שום רציונל, ללא שום סיבה או טעם משמעותי או מספק בטענות שלו, ואני אומר לו, מציע לו, הממשלה הזו לא תאריך ימים. הוא אחר כך, כשהוא יהיה בבית, כי אני לא מאמין שהוא יהיה חבר כנסת לאחר מכן, הוא יסתכל על עצמו במראה ויגיד איזה החלטות קיבלתי בתור שר משפטים ואיך נראיתי. ואני מציע לו, מה שנקרא, לשנס מותניים, להתחיל לעשות בדיקה בהחלטות שהוא מקבל, ובאמת לקבל החלטות הגיוניות, החלטות שיש מאחוריהם טעמים, ולא כל מה שהוא רואה זה מערכת המשפט ומלבדה אין. טוב, כותב לי מישהו ששאלתי, עד שהוא יענה לי אם הוא מוכן כבר, תיגמר לנו התוכנית לקרוא בשמו, כי הוא כותב לי מגילת רות עכשיו, אבל... לפני זה הוא כתב, בועז, אני ומשפחתי בחרנו שלוש פעמים בבנט, היום אין סיכוי, רק בנימין נתניהו בחזקת וישמע נשורון ויבט, בעזרת השם נצא מהקורונה ויהיה פעיל. כתב פה עוד כמה דברים קשים, אבל זה אדם מאוד מוכר אגב, אז בינתיים הוא לא רוצה עם השם שלו.
זהו, חברים, עד כאן האולפן הפתוח, נגמר לנו, תם לנו. אנחנו נמשיך עם הסיפורת הביתה, אילן ציון, על הטוסטוס זה לא הולך, על האופנוע שלך. אל תגיד טוסטוס, אופנוע ספור. וואו, הדלקת אותו עכשיו, אופנוע, 1,050, 1,000 סמ"ק, אתה מבין? לא סופר אותנו ברחוב. טוסטוס, 1,000 סמ"ק. ובסגר בכלל, הוא 5 דקות פתח תקווה. אביר חי חג'בי, תודה רבה, אילן ציון, תודה רבה. תודה רבה גם לכם, הצופים היקרים שלנו, שימרו על ההוראות, שימרו על החיים שלכם. יותר חשוב מכל הדברים שאנחנו מדברים עליהם ומתעסקים בהם, החיים והבריאות. המשפחה, שימרו על עם ישראל, כולנו ביחד, ננצח, ננצח. אחרינו חברים, מבזק החדשות לסיכום היום הזה, מהאולפן הפתוח, לילה טוב ישראל, המון בשורות טובות ורק בריאות.